ענאל, התחלנו? בבקשה. מה את עושה עכשיו, ענאל? תביא. יאללה. אבא ינפח ואת תעשי. מחברים ככה. ואז עושים סיבוב. יפה, כן. סיבוב, ככה, ועכשיו חזק. תביא את הידיים? לא, תביא את היד. תפיסי את היד. חזק. הופה! יאללה, כל הכבוד, ענאל, עכשיו אני מביא לך עוד. לא. את צריכה בינתיים להגיד להם, תספרי להם מה את עושה בינתיים. לוי! יופי. אז אנחנו עושים לב. בואו נשים לנו גם מוזיקה. רוצה לשים לנו גם מוזיקה? רגע, קחי את זה. אני מכין לך. תסובבי, שימי את זה בפנים. ואנחנו נשים מוזיקה בינתיים. רגע, את מוכנה למוזיקה? אני כבר בשנייה. אבא! רגע. קרה משהו פה. לא קרה כלום, אני בא. אני בא רגע. אני שם לנו מוזיקה. מה קרה? לא נורא, לא קרה כלום. יאללה, נהל. אני אחבר לך ואת תעשה. כל הכבוד. נהל, אבל לא רואים אותך, את צריכה לעשות הפוך, כן, כל הכבוד. לא קרה כלום. תביא לי. תעשי ככה. סיבוב. כאן ועכשיו חזק. יופי. את צריכה להחזיק, יד אחד להחזיק, יד אחד לעשות. יאללה, קדימה. לא קרה כלום. יאללה. עדיין, אנחנו צריכים לסיים, כולם רואים אותך. יאללה, אתם נגיד כל הלב. אני מכין לך עוד, ענאל. לא, כל הכבוד, אנחנו נמשיך עוד. יופי, עכשיו תסובבי, לא, זה לא סיבבת, זה לא סיבבת, ככה, זהו, יאללה, אש עלייך.